Christmas. זה אילן. הבחורה הכי מצחיקה בעולם, קשנו ברכבת, תראו. איזה כנסייה המדינה הזאת. הנה דגל ארצות הברית. הנה דגל ארצות הברית. מה, בארצות הברית? מה קשור? ואת הרקולס, חבר שלי מראים את הכדור הזה. זהו, עם המוזיקה. היי. מה זה? מה זה? הוא מקלל בניו יורק, בעברית, במנהטן, מה זה? תקשיב, לא יודעת לתפוס לנו אילן, אתה נעם אילן. אין בעיה, אילן. אילן, אילן. אורייטי, אורייטי. מהיום, אילן! נכנסים את אור. להראה לך אתה עובר פה עם עודים של ישראל.